זכור אדוני מהויו לנו, אוי אביתו אורס חרפוסנו, אוי מהויו לנו, נחלוסנו נפחול אזורים, אוי בותינו לנוחרים, אוי מהויו לנו, יסומים אוינו ואינוב, אוי מוסינו כילמונוס, אוי מהויו לנו, מימינו בחסב שוסינו, אוי עצינו במחיר יבואו, אוי מהויו לנו, על צבורנו נרדופנו, אוי יהוגנו ולא נחלונו, אוי מהויו לנו, מצרים נוסענו יוד, אוי אשור לסבוע לכם, אוי מהויו לנו, אבוסינו חטובינם, אוי ואנחנו, אבוינו יסיהם סבולנו, אוי מהויו לנו, עבודים מושלונו, אוי פורקן מיודם, אוי מהויו לנו, בנפשנו נביא לחמנו, אוי מפני חרב המדבר, אוי מהויו לנו, הורינו כסנו נחמרו, אוי מפני זלפוז רוב, אוי מהויו לנו, נושים בציונינו, אוי בסולוס באורי יהודו, אוי מהויו לנו, סורים ביודום ניסלו, אוי פני זקנים לא נדורו, אוי מהויו לנו, בחורים תכון נוסעו, אוי ונורים בועץ כושלו, אוי זקנים משר שובוסו, אוי בחורים מנגינו סום, אוי מהויו לנו, שובס מסוס ליבנו, אוי נפח לבל מחולנו, אוי מהויו לנו, נופלו ותרס ראשנו, אוי אוי נולנו כי חוטונו, אוי מהויו לנו, על זה אוי דובה ליבנו, אוי הלילה חושכו עינינו, אוי מהויו לנו, על הר ציון ששומם, אוי שועלי מן חובו, אוי מהויו לנו. אתו אדוני לעולם תשב, כיסחו לדור ודור, למה לא נצח תשכוחנו, תעזבנו לאורך יומים. אשיבנו אדוני אליך ונושבו, חדש יומנו כקדם. כי עמוס מאסתנו, קוצבת עלינו עד מאוד. אשיבנו אדוני אליך ונושבו, חדש יומנו כקדם. בליל זה יבקוין וילילו בוני, בליל זה חורב בזקוצ'י ונשרפו המויני, וכל בייס ישראל יגעו בגויני, ויבקו אס השריפו אשר שורף אדוני. בליל זה יבקוין וילילו בוני, בליל זה חורב בזקוצ'י ונשרפו המויני, בליל זה תיילל מרניו נחדלס, ומבייסוב יו בחיים מובדלס, ויוצא מבייסוב נסגר הדלס,
והולכו בשביו בכל פנך אלס. ביום שול חובס בו ירש ואוי חלס, ושמגח אלס יוצא מייס אדוינוי, בליל זה יבקויון וילילו ובוני, בליל זה חורבס קודשי ונסחפו המויני, בליל זה הגלגל סיבב החויבו, ראשון וגם שני בייסי נחרובו, ובאס לו רוחם ובאס השובבו, ראש כוסו מראש בית ביתנו טובו, ושולחו ממייסו וגם נושצו טובו, גדולו עשינו מייס אשר איבו, וכאן מנוס חיוס כישון עזובו, ותוי מרציון עזוב אני אדוינוי, בליל זה יבקויון וילילו ובוני, בליל זה חורב וזקודשי ונשרפו המויני, בליל זה קודרתי וחושכו המאוירוס, לחורבן בסקוצ'י וביטול משמורוס, בליל זה סבוני אפוף וניצורוס, וגם קורו מויד בדין חומש גזירוס, בכי חינום בוכו ונקבל אדוירוס, יען כי אוי סוסי בוח מייס אדוינוי, בליל זה יבקויון וילילו ובוני, בליל זה חורב בסקוצ'י ונשרפו המויני, בליל זה עירו בו חומש מאוירוס, גוזר הלובוס פיפרו הפרוס, ודוב כובות צורוס רבוס ורוס, יום מוכון אויו בפגוע פגוס, ומידו יברים כל זה ווס, קום כי זה היום אשר אומר אדוינוי, בליל זה יבקויון וילילו בוני, בליל זה חורב בסקוצ'י ונשרפו המויני. שומרון כל תיתן מצאוני אבויני, לארץ אחרס יוצאוני בוני, ואוליבו תזעק נשרפו המויני, ותוי מרציון, עזוב אני אדוינוי. לא הולך אוליבו חשוב ונייך כאוני, אסם שלי חול יח לשברי ולחולי. אני אולו סורו בוגדתי וקושי, וקום אולי כחשי ואונו במרי. ולמקצס היומים שלמתי נשי, וסגלס פילסר אוכל אספירי, חמדו סיפושת ויצי לסדי, ולחלס בחובו נוס שועס שבי. דומי אוליבו ואל תבקי כביכי, שנוסעי חורכו ולא רכו שונוי, ואוליבו תזעק נשרפו המויני, ואתוי מרציון. עזוב אני אדוינוי. משיבו ליבו אני כן נקשתי, ואלוף נעוריי כהולו בוגדתי. דומי אולו כי יגוני זוכרתי, נודרת את אחז ורבויס נודרתי. הנה ביד הכסדים פעמיים נלכדתי, ושביו אני אולו ובל יורדתי, ונשרף ויכול אשר בו נכבדתי, ולשיבים שונו בבובל נפקדתי. ושבתי לציון עוד ויכול יוסדתי, גם זו ספה מעט לא עומדתי, עד לכוחני אדום וכמעט הובלתי, ועל כל הרוצות נפוצו המוינוי, ועולים עוד תזעק נשרפו המויני, ותוי מרציון, עזוב אני אדוינוי. אחוי מלל דל חמול על דלוסום, ורשימה מויסום ורח גולוסום, אל תקצוף עד מאוד ורשיף לוסום, ועל לא עד תזכור אבוינום ושיח לוסום. רפונו אשיבו מנחם אבי לוסום, כי אתו סברום ואתו איו לוסום, חדש שומנו כימי קדמוני, כנומך אבויני ירושלים אדוינוי. אדונו בחיו בציון, ומספד בירושלים, תרחם ציון וסיבנה, חומוס ירושלים, עוז בחתו אינו חורב מקדוש, ואבוי נוסינו נשרף החול, בו עיר שחורבו לו כושרו מספד, וצבו השומיים נוסו כינו, גם ברוכו במורו שיבתי יעקב, ואף מזולו סיזלו דימו, דגלי ישורון חופו ראשום, כמו אורסיל קודרו פניהם,
את עירו ובוס, וכלא שומע צועקו בונים אלונוב, וכל התורו צורק במורו, רואו נאמונו איתו איזן, זה רק קודש לו בשוסקים, וצוע שומעים סגושץ כסוסום, חושך השמש ויורח קודר, וחוי חובים אוספו נוגום. תולה ראשון צורק במר נפש, על כי חבו סובלה טבח ובולו, ילו לא ישמיע שור במרומים, על כי בחור שור שחו קרנוב, כוי חבטרומים חולו מכעס, כי דם אחים נשפח כמוהים, לא רט ביקש לנפול סרטון, כי הסלפנו ציחי צומו, מורום נירש מכל אריה, כי שגו יסיינו לסול המורום, נרגו בסולוס גם בחורים, על כן בסולו קודרופונאו, סיבב מוזנאים וביקש לחינו, כי נכרה לנו כף מובץ מחיים, הקרוב לובש פחד ורודו, כי והקרבים יסרונו צורנו, פלגי מים הורידו דימו כנחל, כי עוז בקשס לא ניתן לנו, צופו מים על ראשנו, ובדלים הולך עיקנו יובש, קרבנו קורבון ולא נזכבול, וגדי פוסק שעיר חטוסנו, רחמוניוס בישלו ילדיהן, ומזל דוגים אלים עינוב, שוכחנו שבוס בליבוס שויבובים, שעדי השיקח כל צדקוסנו, תקנה לציון כי נוגדוי לו, וסועיר לרבו סיום מאוד נוגחו, תרחם ציון כאשר אומרתו, וסחוי נהנהו כאשר דיברתו, תמהר ישועו וסוח ישגעו לו, וסוח שוב לירושלים רחמים רבים. כעקוסו על יד נביאךו, לכן כמר אדוינו ישבתי לירושלים ברחמים, אוי בבסי בונה בו, נעומד בני צבאות וכובינות על ירושלים, ונאמר עוד קרוא לאמור, כמר אדוינו יצבאות עוד תפוצה נוראי מטוב, וניחם אדוינו יודע סטיון, ובוחרו בירושלים, ונאמר כי ניחם אדוינו ציון, ניחם כל חובוסהו, ויוסם מדברו כעדן, וארבוסו כגן אדוינו, סוסון ושמחו עמו צבו, תוידו וכל זמרו.